את הקו. אנחנו ב... אנחנו במור העיניים, פרשת בסחנון, קטע שני דבר מסקו, בסחנון השני, שיעור שבי. אנחנו מדברים כל הזמן את היען של נתוק את דינו בשושון, כל דבר שקורה לבן אדם, נכון שזה קורה לו בכיס, קורה לו בבטן, אבל כל שכל הכאבים זה שיש עיבוב של רע וטוב. כל זמן אתה נמצא בטוב ובו, כל זמן הוא לא יגיד לעירים הלקים יהי אור, אז לא יהיה אור. ברגע שאדם אומר בעירים הלקים יהי אור, עם ההפנמה שלו, ההבנה שלו, המודעות שלו, שהמעניים קורא לזה דאס, זה מין, אני לא מספיק דאס לרד, אני צריך להאמין בזה. אז כל השורש של ה... קל ואקל, ידענו כוח השם. אדם מוקף מימין ושמאל, מטוב ורע. זה יהודה לדעיתם בטוי ויהודה לדעיתם ברור. אבל שכל שתי היהודה לצלו ביחד חוף חס, זה אדם צריך לדעת, ואתו ידענו כוח השם, זה רק מתי שוכי מעל הטרו. ומשמע, כשבוך אם לא ימתת בשביים שמעלו, עד שאנחנו לא בונים פה ישביים שמעלו. איפה הישראל שאנחנו נכיר בחיפוש. זה נמצא בכל אחד ואחד מאיתנו, יש שתי סתבים, ברגע שאנחנו מאחדים פה, אז זה יגרום לכל אחד, ראינו בסמידש ביום, היום הזה המידש שלו, פה המידש שלו מופיעים מעובר, טוב ורע, והבריד שלנו זה לחוץ ברגע שאני שומע שהכל זה מקודים באוכל. מעל הטבע, שם זה נהיה אחד. מלת הדרך בסיסו דרסת, נהיה סיסו דלעיה. זה משומע פה, כל הנל אין אבו כאים על ידי הדס. מצד אחד אין אבו על ידי הדס, מצד שני זה מאוד פשוט. אתה צריך להאמין בזה, שזה סך הכל תלוי בך, בחשיבה שלך, ששתי אנשים באותו מצב, שם משמו, אחד שמח ואחד עצוב. מה זה תלוי? תלוי בהסתכלות שלו. זה מילא, האדם מוצא להכניע את הרעת ההחסתו, והכל תלוי בדעת שלו. נביא למטה, מה זה כדעת שלו? ידיעה מוחלטת וברורה בהגוגס השם לזבוך. שמע, שמלו יכולו את כבוי לה. קדוש ברוך הוא תקף ובעלי חוילס ובעלי כריך הזכירו. ואין אוי נולדו. וישרסה פונים עיניי. מביא מהספס הפלמוניים בפרשס בוי. כל זה, כל המצרים זה נקרא כשהדאס בגוליס. יציאס מצרים זה נקרא מתי שאתה שולט על הדאס. המצרים זה נקרא מתי שהרגשות שלך שולטים על הדאס שלך. יציאס מצרים זה נקרא שאתה שולט על הרגשות שלך, מה פה שולט? אתה יכול להחזיר את זה למקור ושם זה נהיה אחר. אז כל זמן שהדאס היה בגוליס אצל פארלי, והוא, פארלי, כיום אפילו בני ישראל לא יודעים השם. אפי שאלם בקבולה, מפי אביסיים הגדול של אוגס אוילום, אלס גרצן דהיילי זיידס, נראה, מרבין שלו מכל מקום, בא ושלו ידו רבי, נשכח מהם הדאס אמיתי. ועד היום הזה אדם צריך כל יום מחדש לחבר את עצמו כל יום. לילה וכך מהיום. זה מקווה שלמור היום מה שאנחנו צריכים ללמוד פה, ומחר נחיל קטע אחר, ושם הוא מסביר למה צריכים זה כל יום מחדש. אז מילא הרבה אומר שאול אורום הדובד המלך, לשניים מדברים, את הכל העבוד שלך, עיקר הגיל הזה, דע, בסרקאי ומיוחד. ברגע שאדם נכנס לסערת ברוחות, אדם נכנס לסערת רגשות, הוא צריך לעצור, קודם צריך לעשות טכני, אסינגית, שלוחנית, לראות שענה לא ילחץ לו. ואחר כך זה הכל תלוי במוח, דע. שהוא דעס בגולס מצרים. לכן הוא מפל, מי הווי אשר יש שם בכל אלה שהוא כפר בעיקר, הוא לא אמין, רק בקישף,
כל מיני הסגולות ודברים שמחש וגודל, לא יודע את השם. כי מה זה אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, כמו אומרת שם עכשיו שזה בכנין לבן דויס, מה למחשפה, כשבוך צריך שזה יהיה, זה יהיה. כשבוך לא רוצה שיהיה, לא יעזור הקשופן גם לו. כי אפילו הקשופן, שכאילו מכחישים בפעמה לשמה, וכאילו שהם יכולים לבד, אלא יכול לפעול בלתי רוצנה שם לסבוכן. שום דרך שהם יכולים לפעול, רק הקשבוך מחיי את זה. ולוכן, כשרוצו השם יזבוך ליגוי לסעמד בני ישראל ממצרים, זה לא היה מספיק שרצים גם פיזית ממצרים, היו צריכים גם לצאת את הדעת של המצרים. מילא אותך מרחוק, כלומר שהבן יתאם להן לא יאמינו לי. זאת אומרת, כשבו רצה לגיור אותם ממצרים, והיה צריך לתת להם דעת, שיהיה להם דעת אמיתי, וכל העבודה ששכחו את מוישה רבייני, מוישה רבייני זה בחינה של דעת, זה מה שאתם עושים כל בוקר, כל זה היום צריכים בוסטר. כל יום אדם צריך בוסטר שימנף לו את הדעס בחזרה. הוא נמד בחושך, וכל יום אשר בדבורי, מה רבלוב אומר העם. בסהם, אדם קם בבוקר, ערוב עם כלום מבולבל, מורב. ומה רב זה גם, הרב זה גם לשון של פנטיק. עכשיו בדבורי, מתי שאנחנו מדברים מזה, איזה מערב, הלוב ומחת מזיז עצמי שנש, ממתיקים את הבלבול. זה כל העבודה. ואלה, לכן, שירוץ השם הזבור חליגו לסעמד, בני ישראל ממצרים, שיהיה למדעס המתי, כל המטרה, זה למדעס, כלם הירוץ, כשם היא ולקים, אין הורים. לקים זה הטבע, והווי היא ולקים. אין עוד, מה דפסטני ריסן. אלוהי עוד, כי השם היא רכים שותה, כי בעל החוי ובעל הכוי חזקירם, זה אתה בונן בתפילה, כל התפילה זה על אמא של השם, על השם בחי, תחו השם, הגדילו והגבירו, הכל מסתובב, שמע איסור, השם לכאן ישם אחד. ולדות לכל זה, כל הנר שאנחנו מדברים, שאדם, הכל תלו בידיים שלו, עם הוא נמצא בגלות, הוא נמצא בגאולה, כמו שסמס בגלות, מהמעלה, גלות זה אויסיס לגלות. סך כל ההבדל בין גלות לגאולה זה הליפה של אילום, וזה אתה יכול רק עדי הדעס. מה פה שהדעס? כלומר, שיהיה לו דעס זה, שכל הכוח שיש לו. לסיס מס, הן לדבר שדיבר, הוא מתחיל לחלק את זה בחשוב, דיבר מעשה. כל פעולה שאתה עושה, כל דיבור שאתה עושה, תדע לך בלי החיר של הקדוש ברוך הוא, הגבור נשגמח. הגבור שקרא לזה, גולמי, רואי עיניכו. אתה תמיד מצטט את ה... אני מצטט תמיד את ה... רשא על השם לגוב הליבי, דורם יעיני, לא הרחתי בגדוי לסם נפלו אסם מעיני. דורם אני לפניכו, כי מי שאין לו ידיים ורגליים, כי גוילם ניתנו נגדכו. תמיד היה משתבש שהגולמי רואה עיניכו. סך הכל, מה זה גולמי? גולמי זה נקרא הבחינה של גוילם. ויש לה הבחינה של גוילם, ושם אתה רואה את הרבוים שלהם. אומר, רשע שאמר לסודור לשם לגיור הליבי, לראו מאין ולגדחתי דוי ספלוס ממני, וחוזר את זה כל פעם, השם לגיור הליבי, לא נהגתי סורו, לא עשיתי גדולס, תניגס, בניונים נטירס כדרך שעושו בני. דוי מני לפני, הנה אני הולך לפניכו, כמי שאין לו ידיים רגליים כגוי למתלמיד. אדם צריך כל הזמן, לראות מי זה הידיים שלו, מי זה הרגליים של הקודש ברוך הוא. זאת אומרת, הוא למלך הגיע למצבים של שלקו של כורכי, או עיני, גם הם אין איתי. לא יכל שום דבר. לא, כל שאדם, אני קורא לזה אחנוה, עבדו לבנתו. כל זמן שאדם לא ייתן את האחנוה שהוא לא יכול, הוא לא יגיע לעבדו לראות שיש פה שתי כוחות. כי אם אדם נדמה לו שהוא יכול, אז הוא חושב שזה כל יוכל, וזה ש...
לא מסתדר לו, מחבל לו, או שהוא נכנס להפקרות, עושה דברים שהוא לא יכול, או שהוא מחבר, ואת הדברים שהוא כן יכול, גם לא עושה. אז קודם, אדם צריך תכנות, ברגע שהכנו את זה, הוא מתחיל להתבונן, רגע, קדוש ברוך הוא מקמצם פה, מה הקדוש ברוך הוא נותן לי כן ולא, כן ולא. אז קדוש ברוך הוא רוצה לעזור לי לעשות את הרוצה, הוא עושה בקדוש ברוך הוא שיודיע בתחתונים. כל הבריאה הזה, בשביל יחיד היזבור, דווקא תראה את הבלבול הזה, את התור ובור, ואתה תבין שהרע הוא לא יותר מבסיס שעליו נבנה התור. בלי גוף אין נשמה. אבל התכלס הוא לא להגביר את הגוף, ולא לחיות רק עם נשמה. האדם צריך לעשות את האיזון ביניהם, להשתמש עם הגוף שישרת את הנשום. להשתמש עם הרע, אז הרע, אז הדומיננטי זה הטוב, אז גם הרע נפכת גם לטוב, בסגן סבוינה. שאלה דעס, שכל הכוח, מה מפעיל הכוח, מה זה הכוח? בשביל הכל זה החיובי, כמו בחשמל, יש חיובי ויש שלילי. חברת חשמל נותן לך את החיובי, והאדם צריך להכין את השלילי בבית, את הערכה כמו זה. אם אתה לא תכין את הערכה, לא יחברו לך. או שאתה תכין בבית גם איזה חיובי שם, והחברת חשמל יחבר את החיובי, שלא יהיה חוט שוט בכל העיר. זאת אומרת, אני צריך לתת את השלילי, אז ממילא הזרימה של החשמל קוי והשם יחליף יקוי. אז כל הזמן הכוחות שלו מתחלפים, אדם מגיש חלש, זה בגלל שהכוחות שלו לא מחוברים לבעל, שהוא נותן את השלילי, הוא חושב שחיובי, ואדם שהוא חי, שהוא הכוח, והכוח שלו מוגבלת, כמו בטריה של שיר, בסך הכל מוגבל, אתה לא מחבר את זה בחזרה לשורש שלו. השורש שלנו זה גולמי, ברגע שאני חי שאני גולמי, ומילא לו יענך כל הזמן, אני מסתכל על הסירס אשר הקדוש ברוך הוא נתן לי. הן לאסיס מסה, שום פעולה שהמשמור ומזיון, אדם מקים את החיל שלו, הוא לא יכול לעשות שום דבר. אתמול הוא היה גיבור, למה? או שאתמול היה גיבור והיום הוא לא גיבור, שמחליט שגם בעצם אתמול גם לא היה גיבור. הקדוש ברוך הוא נתן לו תזכורת, לזכור שאם הוא כבר כן כאן וכאן עושה, הקדוש ברוך הוא נתן לו. זה במסה. אותו דבר לדבר. כל מעשה, כל דיבור, כל מחשבה, הכל היא על ידי החיוס שמויסנו למעלו. בסוף הוא אומר, לכו השם החסד, כעת התשארנו לאיש כמסאי, אז אם ככה, למה קדוש ברוך צריך לשלם? נכון, הוא לא היה צריך לשלם, אבל זה סך כל חסד שקדוש ברוך יעשה איתכם. כעת התשארנו לאיש כמסאי, כאילו עשית את זה. אבל זה עבודה שלך, זה רק ההסתכלות, ברגע שאתה נותן את העבודה הזה, שזה עבודה הכי קשה. הקושי שבעבודה מהעבור שזה לא לראות את הקדוש ברוך, הקושי הוא לראות שאתה מבחינה של גוילם, וגם כל הזמן האגו שלו, של הגוף, לא רוצה לקנה, זה הקושי שלו. וברגע שאדם מסלק את הגאווה, מסלק את הקושי, הוא יודע שהקושי שיש לו, זה הקדוש ברוך, ומילא, הוא מכניס את היחד הווי, עדן זה נקרא, הוא מכניס את הקדוש ברוך הוא בכל דבר. מילא צריך כל הזמן לשמן, בלעודוי, ליוכל, לוזיס, שם, עבר, מעברו. בלי שהקדוש ברוך ייתן לו את הכוח, אותו דבר בדיבור, דיבורים, ועוד יותר, לא רק הוא ייתן לך את הכוח, רק יש דוימים, יש צמח, ויש חיים, לא יכולים לדבר. אדם, הקדוש ברוך הוא, כל פעם בפה, שהדיבורים הם נשפועים לו מלמעלה מועיל מדיבה, שזה עוד שלב, פעולות, כל אחד יכול לעשות. אבל הדיבור זה רק מיוחד לבן אדם. רק מה? זה כל פעם בפה למדנו, ונסמצים בפיו של אודם, כל פעם בפה, כמו שדיברנו, זה כל האויסי שנביא במשמע הגבוס, יש לך ויש לך את כל העוצמות יש לך, שאתה יכול, דיבור אחד יכול ללך מסוף העולם הצפה. ושאומר הכוסף, אדנס ספרוס היטיפתח. ושכוסף הרי, מה זה אדנס? אדנס זה נקרא עולם העשייה, איפה שאנחנו נוצאים פה. עולם הדיבור שפתאום מתגלה. אבל מי זה שמדבר?
הקדוש ברוך הוא עד נסוס התפתח, הוא זה שמדבר פה. רק נמצא בתוך הלבוש, כמובן אצלם אמרו כמחה כבר למד את זה במטס, נפר שזו להם, מבחין השכינוסה ששויכם בסוחני, וכל מוקם שגו לי, שכינה אמו אמרה. כל העבוד שלנו, זה נראה למה הקדוש ברוך הוא שולך לנו כל מיני מקומות, בכל מקום יש אדם את התפקיד, לגלות את הקדוש ברוך הוא שם, שזה הספזס, המצויצס, חטא דברישן בכל העולם, כל זמן שיהודי לא מתקן כל מה שצריך לשורש נכנוסה, אין את הגילה. שהכוח הדיבור העליון היא אימון תומד בכל גילוסון. אין מקום שהקדוש ברוך הוא לא נמצא. את המשל שמענו שאבא הלך עם הבן והיו צריכים לעבור איזה נחל. והאבא אמר לבן, תחזיק לקריאת חזק, כי יכול לעבור פתאום כזה גל ו... לסחוף אותנו. והבן אומר, לאבא, אתה יודע מה, תחזיק אתה לי את היד, כי אם אני אחזיק לך את היד, וישיבו גל ואני אבהל, אני עלול לעזוב את היד שלך. ואתה תחזיק את היד, וכשאתה מחזיק את היד, אבא אף פעם לא מרפא את היד. מה בן, אותו דבר פה, אדם צריך לדעת אם יש לו את הכוחות, הקדוש ברוך הוא נותן לו את הכוח, הקדוש ברוך הוא נותן לו, רוצה למנף אותו, והקדוש ברוך הוא עומד שם איתו. שכל זויס, כל הנחומה שיש לאנשים באוניון מתישהו עבוד, אין עוד אונום לפניך אלו. אין לו איפה ללכת, רק לקדוש ברוך הוא. כל זויס נחמוסם באוניון בגולוס המר הזה, שמה? מיד, שלא יצא האודם, כך נאמר, אם זה לא הולך לך, זה בלא שאתה לא רוצה מספיק, אתה רוצה יותר את החומה. אבל אם אתה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, רצון ירא יהוה יעשה, ואתה רק צריך לרצות הקדוש ברוך הוא יעשה, יוכל לקרב את עצמו, יכול לקרב את עצמו לקדוש ברוך הוא. איך אדם מקרב את עצמו לקדוש ברוך הוא? על ידי טוב, דעתוי, בדריכוס ובואי יפור. הכל תנור בהפנמה, ב-CBT כבר, הכל תלוי בקוגניטי שלך, הכל תלוי בחשיבה שלך. כמובן עם אמונה, זה מילה די הדיבר שדבר בפה. שמה, אמרתי כאדם, כל שאדם מדבר מזה. שמה, אבל לא שהדיבור הביגזים. כל דיבור צריך לדבר מעצמו. אני לא אגיד שיעור כל זמן שאני לא מתחבר לזה. להגיד לשני משהו שהביגזים, שזה לא שייך עליך, זה לא משפיע, וכל שכן לעשות את הפעולה של להפוך דין לרחמים, זה צריך להיות אחד, אתה מלב אחד, ושלא יהיה פירד בתוך לבוב השם שלך. צריך לבוב לא יחץ, כלב לשוינה, כלב לשוינה, צריך את הלב ולשון צריך להיות אחד. ממש, כאומו כמו שאמרנו, שיהיה בשני היצורים, גם הרע שיש, אתה צריך להאמין שיש בזה טוב. ובזה עצמו אתה הופך את הרע לטוב. ברוך משלב, פונו מן הרע. פונו מן הרע, אין לו שום תלונות על אף אחד, אין שום תלונות על שום דבר. יודע שגם החושך משמש לבסיס לאור. ומילא אז הוא הופך את הטוב, את הרע גם לטוב. זה שיש מיתוק גבירס וחסודם. ועדי זה יוכל לבטל כל זיירס, רורס, דינם חזשים. שבורם ואוילם הכל תלוי בך, לא באף אחד אחרי, בשביל לגמור את השליף הזה, נדלק פה קצת, ונגמור את זה לפני הדקת הסוף, על ידי הכל מה שאמרנו, עוד פעם זה די הדס, הוא אומר שיאמן, זו איזה מיני גמירה, אדם צריך להאמין, כי מסו ודבירוי וכל תניאוי סוף. הכל היה בוי ובורכי המנהיגוי, מצמצם שכינוסוי וסויכוי, קום אל המר, כמו שהוא שמע, זה מנשמעביה, מעביה הצינר, השמוציג הצינר. מילא כשאדם חי ככה, בוודא אינו מבקש שום פרס, לא מבקש שום קיבוצך, מאף אחד, למה? מה חש השם מזבח הוא או איסר בעצמי ולא יהוא? לא שמענו קודם לכו השם החסד, עד לשם לשכם עשה. כל העבדוס אינה רק שלא יהיה נפרד ונפסק, כל מה שמבקשים לך,
תשמור על המוח שלך, שלא תתעסק, שלא תיכנס לסערת רגשות, פנים אתה נכנס לסערת רגשות, עדיף להתנתק, לסבור את זה כמה דקות, כמה שזה, עד שזה מביא את עוד השלוח, הסגיד, עד שאתה חוזר לעצמך. שלא יוכל להגיע אלוף רחמנוס, ברגע שאתה נפרד, ברגע שאתה נפסק, אתה בעצמך חתכת לך את המקור של החיר שלך. ואז אתה נהיה נרגן, אתה כולו מוטרד, ואולי בצדק, אבל זה מפריד על חזה שלום, לא להיות צודק, להיות חכם. ברגע שאתה לא מפרד, ממילא כשידובר בבוי יזבוך, אוי סי יזבוך, הכל אם מגיע אלו וחמוס היזבוך. זה המודעות, ועכשיו אתה צריך להאמין, זה מה שהשם תקודש אומר, אל תהיה כעבוד המשם שמסחוריו, מי זה הרב זה השם יזבוך. המנס לכבוד פרס, אל תעשה פה שכר ימך לבור שלו. מה פה שם הרב? עבדוס עם הקודש בורך עם הרב שזה השם יזבוך, וממש כביוכו, אוהבת כמו שכתוב למעלה, שמה שהוא לא עושה שום דבר, הקודש בורך עושה את זה. ומאלה, אל תבוא אותם של מנס לכבוד פרס, אלא אבי מעבור על משם של נסוריו, שמשם של עם הוריו, ביחד עם הרב. שמה צריך לי שלא יהיה מנס לכבוד פרס, ירחו השם החסד, כי אתו תשלם לאיש כמסעי, כי זה חסד דודמה בו לבורכי. בכלל לא מגיע לנוסחה. זה שהוא משלם לנוסחה, זה סך הכל חסד. אף אופי, למה זה חסד? אף שהוא בעצמו עושה הכל, הכל הקודש ברוך הוא עושה. מלך גם כתוב לא רק שהוא עושה, מי הקדימה נבשל, מי היה לו בכלל תפיל, מי היה לו תפה. ציציס אם אני לא הייתי נותן לו בגד. אז הוא אומר לקדוש ישר שעשת הלכו טלס, מקודם עשיתי בו ציציס. לבייס, קראת בו עם הזיזה. אבל כל זמן שלא היה לך, מי נתן לך את כל זה? הקודש ברוך הוא. רק מה? איך אדם אדם כן מקבל שכר? זה חסד הקודש ברוך הוא. למה? כי חופץ חסד היא שלום לאיש כמסעי. מה זה כמסעי? כאילו הויו אודם, כאילו הויו אודם אוי שעב באמס. אין זה מסעי, אף שזה לא המעשים שלך, הקודש ברוך הוא נתן לך זה כאילו שעשית. ואז הוא נוסיף לך, תדע מצד אחד איזה חסד הקודש ברוך הוא עושה איתך, אבל תכיר גם איזה פגם אתה עושה ברגע שאתה חי את הכפיר סטויבה. לפי הנער שהקדוש ברוך הוא נותן את כל החי, תבין הפוך איזה פגם גבול עושה על ויירה, לא רק לא רואה את הקדוש ברוך הוא השם ישמעו. הוא לוקח את החייר, אותו חייר שהקדוש ברוך הוא נותן לך בשביל לחיות, אתה ממלא עם זה נגד הבויר ברוכי. הוא מכריח את החי שהקדוש ברוך הוא נותן לך בשביל לראות אותו. בתור חיים איתו יזבוך, לסס נגד עצון, לס עבר אחד זה שולם, שבוכי ניקו עבר, אויסיס עובר כו, לקחת אותו חירס ובזבסת את זה. שאז לא רק אתה גרמת, אלא מסליק עויד, עד איזה השבוס שזבוך, ושבוך הביא אותך לעולם, שאתה תחזיר את החייס, ונותן לך עוד חייס, לעזור לך להגיע את החירס בחזרה, וכל זה השם ישמו, אדם מפריד, אם מפסיק את עצמי משול שם, זה תוס פשט, וסחנן אין חנן במחוב מוקן, רק מפנס חינן, מה פרוש, שבאמס אין לצדיקים לתלז מעשיהם הטובים. לא הם או עושים, הם לא עושים שום דבר, כל הקודש ברוך הוא עושה. איך? הוא נותן לי את הדעה, עשפי השם דיבר, גם בטוריה, גם בכל הפרולות, מקדימני, על ידי אמינה, זויס, אוי ודס השם, ביחד גודל. למה? כי הרע לא יכול להפסיק את המרבון שלו. עד הרב, לא רק זה יכול, הרע לא יכול להפסיק את זה, הוא גם ממתיק את הגבירס וחסוד, אם פתאום הוא רואה בכל רע רואה את הטוב, וזה נמתק הרע שבקרב הטוב, מסגר ביצע טוב או יצע אור, ממש כן על ידי זה, השירוס הברוך היא בקרב ברובוי, מאחר שפין עשרה, ונעשה יחד בזה, למעלה באוילה מסויין, ומצלוך הנעלה, כרגע נעשי עשרה, כל טיפה.